שלום וברכה, שלום, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות, אנחנו מתחילים השיעור השבועי, ימי שלישי בתשע, זו המסורת שלנו, והפעם שיעור מיוחד, יום ירושלים, אנחנו נלמד יחד את ירושלים של זהב, שומעים ורואים אני, מקווה ומניחה, אנחנו בשידור חי גם בזום של מכינת תבור, תודה להם, האולפן שלהם שמארח את השיעור בתקופה הזו, ברכה, גם שידור חי בפייסבוק, ברוכים הבאים, ברוכות הבאות, אנחנו מתחילים השיעור השבועי, כמובן מודים ל-YU, לישיב אוניברסיטי, לקרן דניאלי, כמה הקדשות קצרות, ואנחנו צוללים לתוך השיר ששינה עיר, אם תרצו, זאת הכותרת שלנו בערב הזה, אבל כמה הקדשות שאתם ביקשתם מאיתנו לומר הערב, השיעור מוקדש לעילוי נשמת אלכסנזר זושה בן ישראל אריה, הרב דוד ברודמן, רבה של סביון, שממש בשעה זו מובא למנוחות, מנחם שמואל בן דוד פישר, חיים בן סוליקה אברג'ל, והשבוע 46 שנים לאסון מעלות, 27 הרוגים בהשתלטות של הטרוריסטים על בית הספר שם, שהוא מוקדש לזכרם, גם לרפואת שחר בן רחל, אוריה יוסף בן בת אל אדל, יאיר בן חיה, יפה בת רבקה, ניר רפאל בן רחל ברכה, וגם מזל טוב אחד אירון שצופה בנו, מזל טוב לנמואל לרגל בר המצווה. יום ירושלים, יום שישי הקרוב, כ"ח באייר, יום ירושלים תש"פ 2020, ואנחנו נדבר על, אמרתי, השיר ששינה עיר, כי זה לא סתם להיט, זה לא סתם שיר בפלייליסט, כן? יש הרבה שירים, בסדר, צעדו במצעד, כמה צפיות היו להם ביוטיוב, זה חשוב כמובן, אבל יש שירים שהם באמת לא רק מתארים את ההיסטוריה, אלא אפילו משנים אותה, מחוללים אותה, מבשרים אותה במובן מסוים, וזה השיר הזה. יש בו שכבות שכבות של זהות ושל תרבות, הוא מלמד הרבה גם על אומנות, גם על הסיפור שלנו, של העם היהודי, וגם על, הייתי אומרת, הכוח של תרבות, בעיקר שהיא תרבות רב שכבתית, כלומר אנחנו ננסה לקלף הערב את כל אותן שכבות עתיקות אלפי שנים שגנוזות בשיר הזה של נעמי שמר, נראה רק קצת מאחורי הקלעים, בסוף זה תווים שנעמי כתבה בכתב ידה, וזה סינגל שיצא, תחשבו שהוא כמו שיר חדש שיוצא לרדיו, אז היא באמת קיבלה את המשימה הזו, ערב מלחמת ששת הימים, מדינת ישראל לא יודעת שהיא ערב מלחמת ששת הימים, ישראל ב-19, היא לא יודעת בפני מה היא עומדת, ובמוצאי יום העצמאות מתקיים פסטיבל שירים, ככה מועדון תחרות זמר בירושלים, ראש העיר טדי קולק, מבקש מנעמי ליצור שיר, להכין שיר שיבוצע בפסטיבל ויעסוק בירושלים. הוא מעביר לה את הבקשה דרך ידיד שלה, גיל אלדמה, והיא אומרת לו, זה גדול עליי, אני לא יכולה, או אפשר להגיד ירושלים גדולה עליי, אני, המשימה הזו לא מתאימה, ובטח לא תחת לחץ, יש דדליין, יש תאריך שצריך עד אליו להגיש את השיר, והיא מסרבת, הוא משכנע אותה, אומר לה, תכתבי כאילו אין לחץ, היא מגיעה לביקור, בעיר, עושה סיבוב, נעמי במקור מקיבוץ כנרת, היא חיה אז בתל אביב, עושה סיבוב בירושלים, ואז היצירה הזו נובעת ממנה, כן? איך שיר נולד. באמת פורצת ממנה היצירה הזו, ירושלים של זהב. אולי מרוב שאנחנו מכירים בעל פה את השיר, והוא ככה מתנגן, והמוזיקה, אנחנו לא שמים לב באמת לכוח שלו, ואני חושבת שיותר משהשיר חשוב, הסיפור על מאחורי הקלעים שלו הוא חשוב. אנחנו נגלה המון אם נצלול למאחורי הקלעים של השיר, זה מה שנעשה. אז בואו פשוט נתחיל, אלה המילים, הסינגל האתרי שכובש את ישראל בתפשין כפזיין, השבוע, לפני, כמה שנים זה כבר? 63. אז כך, אוויר הרים, צלול קיין, נעמי שמר, מתחילה לתאר לנו את העיר, במילים אוויר הרים, צלול קיין, וריח אורנים, ניסה ברוח הארבעים, עם כל פעמונים. יש פה חגיגה של חושים, אוויר הרים, אנחנו מרגישים הרוח, אחר כך גם תהיה רוח ארבעים, כלומר חוש המישוש, כן, מתקנים אותי פה שזה 53 שנים, ברור, כן, בחשבון אני לא משהו, לא עד כאן, אבל זאת ההזדמנות להזכיר שיש לנו פה צ'אט, והוא פתוח, ואפשר כל הזמן לכתוב ולהעיר, ואם אתם מוצאים עוד, הייתי אומרת, שכבות של תרבות שגנוזות בשיר הזה, אז אני אשמח, באמת, זה אינסופי, אבל אלה הדברים שאני מצאתי. אז נעמי קודם כל מתארת חוויה חושית, אוויר הרים, כלומר, הרוח נושבת, רוח בין ארבעים, אנחנו מרגישים משהו בחוש המישוש, אבל האוויר הזה, כמעט אפשר לטעום אותו מרוב שהוא צלול. כמו מה הוא צלול? צלול כיין. יין, אנחנו יודעים, ככל שהוא מתיישן, הוא יותר משובח בדרך כלל. על ירושלים עברו אלפי שנים, היא במרתף עיינות, והאוויר הוא צלול כמו יין. אז יש לנו גם את חוש הטעם, גם הוא מעורב פה בחגיגה החושית הזאת. יש גם ריח, האף מריח, ריח אורנים.
נומי סיפרה שהנסיעות שלה מכינרת בשנת 48 לקונסרבטוריון בירושלים, לאקדמיה למוזיקה, תמיד הם עברו הרכבת דרך אורנים, עצי אורן, עצי מחת, וזה ריח האורנים. אז שוב, יש לנו את המישוש, את הטעם, את היין, את הריח של האורנים, וכל זה ניסה ברוח הארבעים עם כל פעמונים, גם האוזניים משתתפות, גם חוש השמיעה הוא חלק מהסיפור. אז אחרי שכל הגוף כולו מתרגש, חש, את הכניסה לירושלים, מגיעה בניגודיות עצובה מאוד, המציאות ותופחת על פנינו, כי זה מאוד יפה כל זה, אבל ההמשך מבשר לנו כך, ובתרדמת אילן ואבן, שבויה בחלומה, העיר אשר בדד יושבת, ובליבה חומה. עד עכשיו היה קסום, כן? אבל זה לא, משהו פה מת, משהו פה ישן, בתרדמה, כמו איזה יפהפייה נרדמת, הנסיכה שמחכה לנסיך שיבוא להעיר אותה, היא שבויה בחלומה, היא כמו באיזה חלום סיוט, היא לא יכולה לצאת ממנו, היא שבויה בתוך החלום, והתרדמה היא של האילן ושל האבן, העץ לא צומח, האבן לא זזה, לא בונים את האבנים של ירושלים, לא צומחים באילנות, היא קפואה, העיר אשר בדד יושבת ובליבה חומה. לא צריך להיות, בהרבה מקרים פה צריך לחפור ולהבין מאיפה נומי הביא את הביטויים האלה. אבל כאן זה קופץ לנו מיידית. היא לא יושבת וכותבת מילים בעברית, מה שנקרא עברית יחפה. עברית שהרגע התחילה, היא לא נולדה מן הים ב-48. זה התחיל אלפי שנים קודם. העיר אשר בדד יושבת. זה זורק אותנו מיידית לתשעה באב. תשעה באב קוראים את מגילת איכה, יושבים על הרצפה ומקוננים על מצבה של ירושלים. ומגילת איכה מתחילה ואומרת לנו בדיוק את זה. איכה ישבה בדד, לכן העיר היא בדד יושבת. ככה נפתחת מגילת איכה בתשעה באב, ויש הרבה, שוב, נומי רק אומרת בדד יושבת, אבל זה זורק אותנו לכל מגילת איכה. איכה ישבה בדד, העיר רבתי עם, כך מתחילים את המגילה, ויש לה ניגון כזה של קינות, של עצבות, של תוגה. הייתה כאלמנה רבתי וגויים, ובהמשך, בחות יבכה בלילה, ודמעתה על לחייה, אין לה מנחם מכל אוהביה, כל ראיה בגדובה, היו לה לאויבים, כל זה מתאר את המציאות האגומה של ירושלים, העיר אשר בדד יושבת, ויש לעיר הזאת גם לב. לא לכל דבר בעולם יש לב, לירושלים יש לב. ובלב שלה עכשיו יש חומה. מ-48 עד 67, 19 שנה, העיר מחולקת, קטועה באמצעה, ובליבה יש חומה. הביטוי הזה, כלומר, לעיר אין באמת לב. הביטוי הזה, ליבה של ירושלים, כמובן מגיע גם מהמקורות, דברו על לב ירושלים, זאת זעקה של הנביא ישעיהו, בדורנו, בתקופה הרבה יותר מאוחרת, 2010, שנת 2010, אלי ויזל, ניצול השואה המפורסם, חתן פרס נובל מפורסם, והיהודי היקר המפורסם בספרים שלו, בכתבים שלו, בהגנתו על ישראל ועל היהדות, בכל פורום, אלי ויזל מפרסם קריאה מאוד יוצא דופן בעיתונים בארצות הברית. אלי ויזל קיבל מברק אובמה את מדליית החירות, הוא היה אישיות מאוד מקורבת לנשיא האמריקאי דאז לאובמה, ובכל זאת יש דברים שבהם הוא לא מוכן לשתוק, והידידות היא לא מעל הכל, כי ירושלים מעל הכל. הוא מפרסם קריאה מאוד יוצא דופן בעיתונות בארצות הברית, הוא קונה עמודים בוול סטריט ג'ורנל, קונה רבע עמוד, וכותב מודעה אישית שלו, מכתב שלו לברק אובמה. והוא כותב שם, זה היה הימים של משא ומתן מדיני, ומחשבות על חלוקת ירושלים. הוא אומר לי ידידו, זה בטח לא נעים לצאת ככה נגד מקורב שלך, נשיא ארצות הברית, אבל כאמור ירושלים זה משהו אחר. והוא כותב לידידו, כשיהודי מבקר בירושלים, לראשונה, זאת לא הפעם הראשונה, זו ישיבה הביתה. השיר הראשון ששמעתי, היה שיר ערס של אמי על ירושלים. העצב והשמחה שלה, הם הזיכרון הקולקטיבי שלנו. מה שקורה בירושלים קורה לי. והוא ממשיך, כפי ששמעתי, בשם גדול החסידות, רבי נחמן מברסלב, שלכל דבר בעולם יש לב, וגם ללב עצמו יש לב. ירושלים היא הלב של ליבנו, והיא הנשמה של נשמתנו. בעיתונים אחר כך פורסמה כותרת, תבדקו בגוגל, הכותרת היא אלי ויזל לאובמה, תפסיק ללחוץ עלינו בנושא הבנייה בירושלים. אז נכון, אפשר לקחת המכתב הזה ולהוציא ממנו את הכותרת הזו. המכתב מאוד פיוטי, יהודי, ניו יורקי, ניצול שואה מאירופה, ששוב לוגע בלב הזה, הלב של הלב שלנו, ובליבה חומה, אומרת לנו נומי. ואז אחרי התיאור הזה, שהמרגש בהתחלה והסוחף והחושי, אחר כך גם הטרגי, מגיע הפזמון. והפזמון אומר כך, כן, אותו כולם יודעים בעל פה,
ירושלים של זהב, ושל נחושת, ושל אור, הלא לכל שירייך אני כינור. רק אני מדמיין את האנשים האלה ששמעו את זה בפעם הראשונה, שם, באולם בירושלים, את המילים האלה, אנחנו כבר שוב יודעים את זה בעל פה. ירושלים של זהב, יש אולי אנשים שחושבים שנעמי שמר המציאה את זה, או שזה כתוב כבר בתנ"ך, בתורה. נעמי לוקחת את הביטוי הזה ממסכת נדרים, אני לא חושבת שהוא היה כל כך מוכר קודם לכן בציבור הרחב הישראלי. מי שלמד את מסכת נדרים, ראה את הסיפור. משם היא נוטלת את צירוף המילים האלה, וצריך לראות מאיפה, מה ההקשר מסביב, מה הסיפור מספר לנו, משם היא שוב בוחרת את ירושלים של זהב, מאירה את זה, והופכת את זה לסוג של המנון. הסיפור במסכת נדרים אומר כך, נספר אותו. רבי עקיבא ניסה לרחל. רחל הייתה ביתו של כלבה סבוע, אדם מאוד עשיר, ושמאוד לא אהב את החתן החדש שלו, את רבי עקיבא, והוא הדיר אותה מכל נכסיו, כלומר היא כבר לא עשירה, או עקיבא או כסף, והיא בוחרת בעקיבא. אגב, הוא עוד לא רבי עקיבא, הוא בן 40, והוא מה שנקרא עם הארץ, עוד לא יודע, א' ב', והוא יוצא ללמוד בגיל 40. כבר לקחת מהאיש הזה, ביטוי זה כבר אמירה גדולה, על הרוח שלנו, על העם שלנו, על היכולת ללמוד גם בגיל מבוגר, על זה שכסף פחות חשוב מתורה, והם יושבים הזוג הזה, בחורף, כך מתארת הגמרא, היו ישנים במחסן תבן, והיה מוציא לה את התבן משערותיה. רק תדמיינו איזה ביזיון, היא באמת הייתה מאוד עשירה קודם, והוא מוציא לה את הקש, את הלכלוך, את התבן מהשערות. אמר לה, לו יכולתי, הייתי נותן לך ירושלים של זהב. אם הייתי יכול, הייתי נותן לך תכשיט מפואר שנקרא ירושלים של זהב. הכוח של הסיפור הזה, אני חושבת, יש בו המון, וערב יום ירושלים, אנחנו הולכים לשמוע נאומים, ממשלה חדשה, אין ספור שרים שתיתנו לנו נאומי ירושלים, למרות הכל, ברוך השם שיש ממשלה, לא נכניס פה פוליטיקה יותר מזה, אבל רק תחשבו שהיינו עושים שיעור כזה, והייתי פותחת בטוב, נגזר אלינו בחירות רביעיות. חברים, לא נורא, קדימה, בחירות רביעיות, מתוך הקורונה, יאללה. אז את זה אנחנו לא אומרים, יש לי הרבה דברים רעים להגיד על הממשלה, הרכבתה וגודלה, אבל לפחות יצאנו מהמשבר הפוליטי החמור בתולדותם. אז הרבה שרים ינמו, יום ירושלים הקרוב, יום שישי, ואנחנו מנסים שוב להבין, ועוד מעט תראו, זה לא סתם שיר, זה כמו שאמרתי בהתחלה, שיר ששחרר עיר. אוקיי, אז מה זה ירושלים של זהב? זה תכשיט עתיק שנשים היו עונדות על הצוואר או למצח, משהו מוזהב כזה. ירושלים של זהב אומר לעקיבא, הייתי נותן לך אותו. ואז הסיפור אגב ממשיך, אין לנו את זה פה בשקף, אבל זה ממשיך ודופק להם אדם שהוא אליהו הנביא, אבל הוא נדמה להם כאדם נורא עני, והוא דופק להם בדלת, ואומר, תנו לי קצת תבן, כי אשתי ילדה ואין לי שום דבר, לחמם, לאכול, תנו לי קצת תבן. ואמר רבי עקיבא לאשתו, תראי איזה יופי, לאיש הזה אפילו אין תבן, ואנחנו יכולים לשמוח בחלקנו. דבר אדיר, רק לפני רגע הוא הוציא את התבן בתור לכלוך, מגיע אדם עוד יותר עני בשרשרת המזון, מבקש תבן, איזה יופי שיש לנו תבן לתת לו, בדיוק אמרתי לנקות את הלכלוך כך, צריך להגיד תודה גם על זה. ואז רחל אומרת לו, לך לבית המדרש ללמוד תורה. הוא הולך ולומד 12 שנים, וחוזר הביתה, והוא שומע מאחורי הדלת, הוא בא להיכנס הביתה ושומע אדם רשע, אומר לאשתו, טוב מאוד שאבא שלך זרק אותך, תראי מי זה בעלך, בעלך, את כמו אלמנה, הוא הולך ולומד תורה, שכח ממך. והיא אומרת לו, אם היה שומע לי בעלי, היה חוזר ולומד עוד 12 שנים, שומע את זה רבי עקיבא מעבר לדלת, לא נכנס הביתה להגיד שלום, חוזר עם תלמידיו ללמוד עוד 12 שנה, וחוזר בסוף עם 24,000 זוגות תלמידים, כעבור 24,000 שנים, מקבלים כולם את פניו, והוא מצביע על רחל ואומר, שלי ושלכם, שלה הוא. ביטוי מפורסם עד היום, שלי ושלכם, שייך לה. כל הסיפור המדהים הזה, ממנו נוטלת נעמי את ירושלים של זהב. מה יש לנו פה? לימוד תורה במסירות, לא לשכוח אישה אהובה, ואני אומרת אולי לא לשכוח ירושלים, שומרים לך אמונים, למרות שאנחנו לא פיזית איתך, יותר מ-24 שנים. לתת לאחר, חסד, בית שמתנהל, זה מתוך רומנטיקה קדושה, מתוך אהבה, חשוב יותר מכסף, כל הסיפור הזה ביחד, להכיר תודה, זה שלך, להכיר תודה על מה שיש לנו, ניתן לעני, כי לנו יש יותר, כל הסיפור הקסום הזה, ממנו אנחנו לוקחים את ירושלים של זהב, וביטוי הזה זורק אותנו לשם. אז אמרנו ירושלים של זהב, של נחושת ושל אור, זה לקוח מהנביאים, בהרבה מקרים הנביאים מתארים את ירושלים כעיר של נחושת, ועיר של אור, קומי אורי, אורי, באורך וכו'. ואז, לכל שירייך אני כינור. איזה דבר מופלא. נעמי שוב לא ממציאה, היא מתכתבת פה עם שכבות שכבות של זהות.
הנביא יחזקאל אומר, וכל כינורייך לא ישמע עוד. בתהילים אנחנו אומרים שאנחנו לא יכולים לשיר, תלינו כינורותינו, כן? על נערות בבל, שם ישבנו גם בכינו, בזוכרנו את ציון, הכינור מלווה אותנו, כשהוא שוקט, אנחנו כנראה באבל, כשאנחנו מנגנים, אנחנו כנראה בשמחה, ורבי יהודה הלוי, נעמי שמר, לוקחת את העת שהוא השאיר, וכאילו ממשיכה הודעה. רבי יהודה הלוי, מאות שנים קודם, גירוש ספרד, תור הזהב בספרד, יושב רבי יהודה הלוי וכותב שיר, שיר על ציון. ציון הלא תשאלי לשלום אסירייך, דורשי שלומך הם, והם יתר אדרייך. אולי זה מוכר לי, זה קצת זכור מהבגרות בספרות, מה שנקרא שירת ימי הביניים, אבל זה באמת שיר קסום. יושב רבי יהודה הלוי, אותו אחד שכותב, אנוכי במזרח, אני במזרח, ואנוכי בסוף מערב, כן? אדם שבאמת חי את המתח הזה, ממנו אפשר ללמוד, מה זה להיות במקום אחד, אפילו שבלב אתה במקום אחר, ונעמי לוקחת ממנו את הביטוי הזה, של אני כינור לשירייך. הוא אומר, ואת איך אלום שיבת שבותך, כשאני חולם, איך אני אחזור אלייך, אני כינור לשירייך. הוא מכריז שהוא כינור לשיריה, נעמי בא 500 שנה אחר כך, ומכריזה לכל שירייך, אני כינור. אנחנו ממשיכים להיות כינור לירושלים. והיופי הזה, אני חושבת, רבי יהודה לוי, הוא היה גם איש מעשה. הוא יצא לדרך, ב-1141, יצא למסע לארץ ישראל, על פי האגדה, ונעמי ודאי הכירה את הסיפור, הוא מצא את מותו איפה? מול הכותל המערבי. הוא נדרס על ידי פרש ערבי, נדרס למוות, מול מושג האגואב, כתב פיוטים, נכנס לכינות של תשעה באב, ואנחנו גם לומדים ממנו ביטוי מקסים עד היום, אסיר ציון, לא אסיר פלילי, לא אחד ששלחו לכלא, זה אסיר מסוג אחד, אבל אדם יכול להיות גם אסיר ציון, ושימו לב איזה יופי, הוא כותב את זה בספרד, לימים, לאן זה מגיע? לרוסיה, מי זה נתן שרנסקי? וכל הגיבורים של אותם דורות. אסיר ציון, אני יכול להיות אסיר של ציון. את כל היופי הזה שוב, נעמי לוקחת, ודוחסת לדוח הפזמון. חשבתי לעצמי, אולי אני עושה, יש את המילה המכוערת הזאת, הדתה. צלצלתי בעבר לאריאל הורוביץ, אריאל הורוביץ הבן המוכשר של נעמי שמר, גם הוא יוצר משורר, הוא אמר לי, אי אפשר לעשות לשיר הזה הדתה. הוא שיר שנכתב בדיוק מהמגמות האלה, להמשיך את הכיסופים של כל הדורות, הוא אפילו גילה לי סקופ מוזיקלי, את הפזמון של ירושלים של זהב, זוכרים? הוא אומר, נעמי עושה שם, אמא עושה שם שלוש קוורטות, זה אותו מרחק, אבל זה כל פעם עולה, טטטה, טטטה, טטטה. זה, הוא אמר, אלה חצוצרות הכסף בבית המקדש, לקבל את מלכות בית דוד. כלומר, הוא אומר, נעמי רוצה לקחת אותנו לשם, אל החצוצרות של הלוויים, של הניגונים של שם, וזה הקצב שבו היא בונה את הפזמון. ופה היא ממשיכה לבית שלא היה בגרסה הראשונית, כן? אם אתם מחפשים סקופים היסטוריים, וזה גם חלק מהסיפור, היופי הזה של השיר, זה חלק מזה. מעירים לי פה שכינור זה כמובן, קודם כל הכינור של דוד המלך, לפני כל הסיפורים שאוספתי, זה כמובן הכינור של דוד המלך, ושוב אפשר להחלט להעשיר אותנו עוד תוך כדי. אז גמרנו את הבית הראשון ואת הפזמון, ואנחנו ממשיכים במסע, שוב דמיינו קהל שומע את זה לראשונה ב-67, ולא יודע שעוד מעט יקרו דברים, מלחמת ששת הימים. אז פה מגיע הבית הזה. איכה יבשו בורות המים, טוב, למי שאיתנו לא צריך להגיד, איכה יבשו בורות המים, כיכר השוק רקע, ואין פוקד את הר הבית, בעיר העתיקה. בוא נעצור רגע פה, איכה, זה כמובן מגילת איכה, הזכרנו אותה קודם, אנחנו נזרקים אל מגילת האבל, החורבן, ובורות מים יבשים. זה לא סתם מים, מים משולים במקורות שלנו, לתורה, לעומק, לתוכן, לחפור בארות, לחפור בורות בארץ ישראל, ולהגיע לשורש, כל אבותינו כמעט חפרו פה בארות, ובבורות ריקים זה אומר שיש פה תקלה גם תרבותית, משהו פה לא טוב, איך אומר הנביא, שהעם עזבו אותי מקור מים חיים, אומר מרמיהו, לחצוב להם בורות נשברים, אשר לא יכילו המים, משהו פה ריק, משהו פה לא מלא, וכיכר השוק היא ריקה, ואף אחד לא יכול בכלל להיכנס לעיר העתיקה, כל זה באמת לוקח אותנו מקומות לא חיוביים, וההמשך הוא, ובמערות אשר בסלע, סלע, כן, יונתי בחגבי הסלע, בשיר השירים, יש איזה סוד כזה, שמסתתר בסלעים, בנקיקים, במערות אשר בסלע, מייללות רוחות, זה נשמע כמו יללה, יללת אבל, קינה, בכי, הרוח מייללת, ואין יורד אל ים המלח בדרך יריחו. אי אפשר בכלל
להגיע לשם, הדרך חסומה, הכל תקוע. הבית הזה לא נכתב בהתחלה. נומי ישבה וכתבה שיר, בלי הבית הזה, והשמיע אותו לכל מיני חברים. הלכה והשמיע. סיפרה שיש אנשים שבחו, שימו לב, רק מלראות את המילים בדף אחד, ואת הלחן בצד השני. עוד לפני שהיא ניגשה לפסנתר לבצע, מישהו ראה רק את המילים ואת הלחן, בראש שלו חיבר, הלחים אותם, ובכה מרוב התרגשות. עוד מישהו בכה ואמר לה, סליחה, אצלי זה אישי, אני הייתי סטודנט בהר הצופים לפני ששת הימים. עוד מישהו בכה, סליחה, לא, אצלי זה משהו מיוחד, יש לי דודה. ונעמי אומרת, כל כך הרבה אנשים, זה נוגע בהם כל כך אישית, ואז היא פוגשת את חברתה, רבקה מיכאלי, רבקה למיכאלי, השחקנית המפורסמת. רבקה לא בכתה. רבקה אמרה לנעמי, נעמי, אבל איפה העיר העתיקה? ונעמי אומרת, מה? חשבתי שהזכרתי אותה. זה מופיע בריאיון שנעמי השמיע לה את השיר. ומספרת נעמי, רבקה התרגשה, אבל אמרה לה, את צריכה להזכיר יותר את העיר העתיקה. אבא שלי היה יליד העיר העתיקה, גם אמא שלי. ואחרי 48, אבא היה עומד ומביט לעבר העיר, דרך האשנבים בחומת המגן, יש שם חריצים, חרכים כאלה. ואז נעמי אומרת לה, אבל רבקה, כתבתי, ובליבה, חומה, הזכרתי את החומה שאבא שלך עומד לידה. ורבקה אומרת לה, נעמי, זה לא מספיק, זה לא מספיק. נעמי מתיישבת וכותבת, איך יבשו באות המים, כיכר השוק ריקה, וכו' וכו'. כלומר, הבית הזה התווסף תודות לרבקה מיכאלי, שהבית, שוב בית של קינה, שאחריו מופיע עוד פעם הפזמון, שלהם של זהב, ושל נחושת, ושל אור, הלא, לכל שירייך, אני כינור, את זה כבר אנחנו יודעים קצת לזמזם. כותבים לי פה שוב תוך כדי הערה יפה, בורות המים, אנחנו כבר 250 איש רק בזום, יש לנו עוד צופים גם בפייסבוק, בשידור חי, בורות המים הם גם הבורות שנחפרו לצורך עולי הרגלים, בהחלט צור, הערה נכונה, נכון, נכון. אנחנו מגיעים לבית השלישי. זו כבר חוויה של פרט. במקור נעמי רצתה שזה ימשיך לפה. ופה הפרט שר, מול העיר הגדולה הזו, מול הנצח, עומד בסוף אדם, בשר ודם, והוא מרגיש קטנות, הוא מרגיש שהוא לא ראוי. אך בבואי היום לשיר לך, ולך לקשור כתרים, קטונתי מצעיר בנייך, ומאחרון המשוררים. קטונתי, אני בא היום לשיר לך, וגם, שימו לב, לקשור כתרים. שוב ביטוי, נעמי הולכת למקורות, אולי פחות מוכרים, רבי עקיבא, שוב רבי עקיבא, מספר לנו התלמוד, מסכת מנחות, בשעה שעלה משה למרום, שרבנו עולה למעלה, הוא מצא את הקדוש ברוך הוא, יושב וקושר כתרים לאותיות, כלומר, רגע, אנחנו לא קושרים כתרים לעיר, קושרים כתרים לאותיות, מה זאת אומרת? האותיות של התורה יש להם כל מיני טעמים ותגים, אנחנו יודעים איך האותיות כתובות בתורה, ומשה רבנו שואל, למה אתה מוסיף? אומר הקדוש ברוך הוא, אדם אחד יש, שעתיד להיות בסוף כמה דורות, ועקיבא שמו, יבוא אחד ששמו רבי עקיבא, והוא עתיד לדרוש כל תג ותג, כל כתר וכתר, את כל הקוצים והתגים בראש האותיות, לכן אני מוסיף, רגע, זה אותו עקיבא מירושלים של זהב, הוא גם קושר כתרים לתורה, ואנחנו גם שוב נקשור כתרים לירושלים, אז זאת קשירת הכתרים, ואז מה אני עושה כשאני בא לשיר לך ולקשור כתרים? קטונתי, איך מכריז בספר בראשית יעקב, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת, יש שיר נפלא כזה בדורנו של יונתן רזל, אני לא ראוי אפילו להתחיל לשיר לך, קטונתי מצעיר בנייך, מאחרון המשוררים, כן, דוד המלך כבר כתב לך את כל ספר תהילים, מה אני עוד יכול להוסיף? תחושה של קטנות, של ענווה, מול הגודל. וממשיך ומנמק, כן, המשורר, המשוררת, נעמי, כשמך צורב את השפתיים, כנשיקת שרף, אם אשכחך ירושלים, אשר כולה זהב. יש פה משהו שצורף את השפתיים. יש הרבה מילים שאנחנו אומרים נורא בפשטות, אבל יש עדות שזה ממש מסורת לנשק את הידיים, או לקום כשאומרים אותם. אני שמעתי על אנשים שכשהם אומרים בבא סאלי, הם קמים. אמרנו בבא סאלי, זה לא סתם, צריך לקום. או, אני זוכרת שמרים פרץ סיפרה, שאבא שלה, כשהוא היה אומר ירושלים, הוא היה עושה ככה. כי הוא אמר עכשיו ירושלים, כמו שמנשקים, צריך נשק. אז אותו דבר, השם הזה הוא צורב את השפתיים, הוא כמו איזה נשיף, זה שורף, זה משהו לא, זה לא עוד מילה, עכשיו כמה מילים אנחנו אומרים ביום. מה שורף את השפתיים? אם אשכחך ירושלים, אשר כולה זהב. טוב, פה אפילו לא צריך להסביר מאיפה הביטוי הזה מגיע, נעמי כמובן לא מוותרת על האזכור של ירושלים בכל חופה,
בכל חופה, מחופות שהתקיימו בפרס ובתימן ובמרוקו, דרך אוסטריה ופולין וגרמניה, לא משנה הסגנון, כן, אלה יקים ואלה, לא משנה מי אתה, אתה מסיים חופה יהודית בהצהרה הזו, אם אשכחך. אלפי שנים חתנים וקלות ככה בעצם מקדשים את הבית החדש שלהם, אם אשכחך ירושלים, תשכח ימיני, תדבק, כמובן, שרים את זה, מלחינים את זה עם השנים, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. אני כמעט אומרת פה מזל טוב, כן, אתה רגיל להכריז מזל טוב בדרך כלל אחרי זה. ואני חושבת שנעמי אומרת פה דבר גדול. היא מזכירה לנו את העובדה שכשזוג מקים בית, זה לא פרטי. זה גם, זה חשוב מאוד, כן? לא לשעבד את הרגשות שלנו רק לציבור. אבל יש פה משהו גדול יותר. אני אשתמש דווקא בציטוט של אנטואן דה סנט אקזופרי, ששמעתי פעם שמאוד עזר לי להבין את דווקא את האם אשכחך הזה. המחבר של הנסיך הקטן, אנטואן דה סנט אקזופרי, הוא אמר פעם, שאהבה זה לא שניים שיושבים אחד מול השני, ומסתכלים אחד בשני בלבבות בעיניים. לא, לא. אהבה אמיתית, רומנטיקה אמיתית, זה שניים שמסתכלים יחד קדימה לעבר יעד משותף. תחשבו על המשפט הזה שוב. אהבה זה לא שניים עם לבבות בעיניים, רומנטיקה, קופידון, מה שאנחנו רגילים, אלא אהבה, שניים שמסתכלים קדימה, לאן? ירושלים. יש להם יעד, יש חזון, יש תכלית, יש טעם להקים את הבית הזה, יש קדושה וכולי. אז זה בעצם עוזר לנו להבין קצת יותר טוב את האם אשכחך הזה, שגם בחתונות הקורונה, לא הזכרתי, אומרים את זה גם בחופות הקורונה שאנחנו עוברים עכשיו, עם המרחק ועם המסכות ועם כל העניינים. אוקיי. מזכיר לי איזה סיפור, את האם ישכחך ירושלים, הרב קוק, בעיירה שבה גדל הרב קוק, סיפור ככה שמפורסם עליו, הייתה ענייה כזאת שהייתה מחזרת על הפתחים, הייתה באמת מגיעה תמיד לבקש נדבה וצדקה. והרב קוק אמר, והיא הייתה תמיד אומרת שהיא באה מירושלים, ידעו שהיא צודקת, לא צודקת, משוגעת, לא משוגעת, מי יודע. אבל הרב קוק אמר, אם היא רק מייחסת את עצמה, האח הצעיר שלו פתח את הדלת, והוא אמר, אני מביא ספק בכלל באמינות שלה. אמר הרב קוק, אם היא רק מייחסת את עצמה, מייחסת את עצמה לירושלים, זה כבר מספיק, ותיתנו לה צדקה. כלומר, זה כבר מספיק. אוקיי, בואו נמשיך רגע אל המשך השיר, אל המשך, בואו נגיד, היצירה הזו. מגיע כמובן שוב הפזמון, ואני חושבת שפה בשלב הזה, השיר מסתיים. מה קורה בקהל, באולם אז? מריעים. יש הקלטה מדהימה, שווה מי שרוצה ללכת לארכיון ולחפש אותה, הקלטה של אודיו, רק של סאונד, אני לא ראיתי וידאו שלה, אבל של אודיו, שאומרת, שבעצם מתארת לנו מה קרה שם באולם, אני תזמנתי 120 שניות של תשועות, של מחיאות כפיים, דקה ו-20, 80 שניות, דקה ו-20, כלומר 60 שניות ועוד 20 שניות, זה לא דבר טבעי, כלומר נגמר השיר, והקהל פשוט לא עומד, הוא מבין שהוא היה עד לאיזה חתיכת היסטוריה, ויותר מדקה עומדים שם על הרגליים, ומריעים ומריעים ומריעים, ובעצם, ואז המנחה ככה איך שהוא תופס אותם וממשיך, ואפרופו קטונתי, השיר הזה רבותיי, לא היה חלק מהתחרות, אני לא זוכרת איזה שיר ניצח בתחרות, סליחה, מכילה, לא כזה אכפת לי גם עכשיו, אני כן יודעת שהשיר הזה, שהשיר הזה הפך, ללהיט הרבה יותר מכל שיר אחר שאושר שם באותו ערב. אוקיי, בואו נמשיך רגע. מבקש מנוע רגע לחזור אליי, לעזור רגע את המצגת. מה שקורה זה שבעצם השיר הופך ללהיט בכל רחבי הארץ, ומושמע, ותוך פחות משלושה שבועות, ירושלים מאוחדת. עם ישראל מגיע לכותל. האם יש קשר? האם העובדה ששיר יצא לאור יכולה לשנות את המציאות? האם שיר יכול לשחרר עיר? מה קורה פה? זה הגיוני, זה מיסטי, זה טבעי? אנחנו ננסה רגע להסביר מה קרה. קודם כל נעבור רק ונבין מה הייתה התחושה בעם, עוד לפני התרבות, בעיתונות. העיתונות אמורה להיות צינית, לבקר, לגיטימי בדרך כלל, לפעמים מגזימה עם זה, אבל העיתונות לא אמורה להיות שירה. בואו נראה כותרות של העיתונים, שוב, שלושה שבועות אחר כך, כפחת באייר, אנחנו נציין את זה ביום שישי הזה, יום ירושלים, אבל זה לא רק יום ירושלים, זה יום יהודה ושומרון, קודם כל זה יום תל אביב, גם תל אביב ניצלה, מי שבששת הימים לא מבין, שמי שניצלה קודם כל תל אביב ורמת גן,
וחיפה ובאר שבע, קודם כל ניצלה ישראל, והיא גם גדלה, היא גם שחררה עוד חבלי מולדת, אבל היא קודם כל, המאבק של כל מדינות ערב סביבנו, המערכה המתור, באמת, האיומה הזו נגדנו, לא נועד, הוויכוח הוא לא על קווי 67, באותו ערב, באותו יום שהמלחמה פרצה, הוויכוח הוא על קווי 48. ופה אנחנו יכולים לראות רצף של כותרות מאוד מרגשות, תראו איך נראים העיתונים, איזה מילים, צנחנים מחוסי אבק בחו כמו ילדים, הכותל בידינו, המעמד לא ציפינו 2,000 שנה, צהל ליד הכותל המשוחרר, צילומים ראשונים, ירושלים העתיקה ושכם נכבשו על ידי צהל, הוצאות מיוחדות, העיתונים מוצאים, דגל ציון על הר הבית, תיאורים ראשונים של הכיבוש ומעמד התקיעה, החיילים הקשוחים מיררו בבכי, זה לא משנה איזה עיתון אתה, כל העיתונים נראים כמו איזה מהדורה מחודשת של התנ"ך פחות או יותר. איך אתם מסבירים את זה? איך אנחנו מסבירים מציאות כזאת, שבה שוב, ככה נראית התקשורת. התקשורת הופכת ל... אני לא רוצה להגיד שופר, היום שופר זה ככה נשמע, את השופר של בלפור, הופכת לשופר של ההיסטוריה. היא מתארת מציאות חדשה לחלוטין. ונומי, בסך הכל כתבה שיר, שבו היא חשבה שהיא מתארת את המציאות. היא באה לתאר את המציאות הסטטית, הריאלית שהיא רואה מול עיניה. האם היא דחפה את המציאות קדימה? שימו לב לציטוט הבא של החוקר, הפזמונאי, דן אלמגור, שמכיר גם את נומי אישית, וטוען שבהחלט כן. טוען שהייתה השפעה גדולה לשיר על המציאות. השיר ירושלים של זהב, הוא מספר. הוא שמע שוב ושוב ברדיו, בשבועיים שקדמו לפרוץ מלחמת ששת הימים. לפי שלא מרצונה, ומבלי שהיא יכלה לחלום על כך, שינה שיר זה, לא רק את חייה שלה, של נומי, אלא גם את חיי המדינה, האזור, ובמידת מה, גם את חיי העולם כולו. כן, שיר אחד שהוא שמע שוב ושוב ברדיו, במשך השבועיים שקדמו לפרוץ מלחמת ששת הימים, והאיר לפתע בעם כולו על מנהיגיו ואלופיו, גם את רגשי האשמה, על כך שבמשך 19 שנים תמימות, מאז נפילת העיר העתיקה בידי ירדן, לא טרח איש ברצינות לשנות את המצב. עדויות ששמעתי אישית, שימו לב, אומר דן אלמגור, מפי אלופי צבא שכיהנו במטכ"ל באותה תקופה, מעידות שלא הייתה בבור של צה"ל בקריה שום תוכנית רצינית שקשורה בשחרור העיר העתיקה. עובדה שגם בזמר העברי לא נולד ואושר במשך 19 שנים מאז תשח אפילו פזמון אחד שמזכיר את אובדן העיר העתיקה. לא הייתה תוכנית להגיע לשם, אז למה הגיעו? האם יכול להיות ששיר שמבטא את הלב, את הכיסופים של האומה, דוחף קדימה את צה"ל, דוחף קדימה את משק ענפי ההיסטוריה? בואו נראה רק את מה ש... איך מסיים דן אלמגור את הדברים שלו. הפופולריות העצומה של השיר, שהייתה, שימו לב, ללא ספק אחד המניעים הבולטים שדרבנו את המנהיגות והצבא להגיב על ההפגזה של המלך חוסיין, גם בכניסה למערכה מאולתרת שמחירה היה כבד, כן, הפופולריות של השיר הפכה את מחברת השיר למעין כהנת גדולה או דבורה נביאה, הכל השתנה, גם המדינה בת ה-19, גם החברה החיה בתוכה. כלומר, כשהשיר המושמע ביותר הוא ירושלים של זהב, ונפתחת, אנחנו לא פותחים במלחמות, ישראל לא פותחת במלחמות, אבל כשאויביה קופים עליה מלחמה, אז היא לא שוכחת גם את ירושלים. שיר שכבש עיר. זה אומר לדעתי המון על כוחה של תרבות, על כך שקודם כל התודעה ואז המציאות, קודם כל התודעה משפיעה ואז היא מחוללת מהלכים במציאות. מה זה אומר, רבותיי, על הפלייליסט שלנו? מה זה אומר על מה שאנחנו שומעים כל הזמן ביחד? מזמזמים, השירים שהילדים שלנו שומעים, המוזיקה הפופולרית, המוצלחת או הפחות מוצלחת, זה משפיע, זה מחלחל לתת מודע, זה גורם לנו למעשים, אולי קצת פחות חיובים. מה שמדהים זה שוב, כותרות העיתונים ביום של מחורת, זה היה כאילו שוב השיר שהוביל העיר, הוציא מליבותיהם של אולי הצינים והקשוחים שבעיתונאים, את הגעגוע הזה במילים שבדרך כלל, ממש ממש לא מאפיינות תקשורת. הנה רק שתי טעימות. עיתון דבר, ממש לא עיתון דתי, עיתון הציונות, הכי ציוני חילוני הסוציאליסטי, אז היו המון עיתונים מפלגתיים. חנה זמר, העורכת של דבר, אתמול, לימים היא תתמוך בחלוקת העיר, אתמול קיבלו פסוקי התהילים והתפילה משמעות חיים. יום אתמול היא כותבת, יחרט בלב כל יהודי באשר הוא, כיום שבו נתמלאה תקווה בת 2000, כי בא לציון גואל. עוצמת הרגשות, כן, זה מאמר המערכת של דבר. עוצמת הרגשות שעורר מאורע היסטורי זה בלב כל יהודי, הוא מקור כוח ששום גורם בעולם, ואף האדיר ביותר אינו יכול לזלזל בו. העם חזר לבירתו, הבירה חזרה לעמה. הם לא ייפרדו עוד. ומי שקרא את הארץ, כן? היום הארץ קצת במקום אחר, באמת כבר איזה שבועיים לא פורסם שם מאמר נגדי, אני צריכה לדאוג, לבדוק מה קורה, מה עשיתי גאירה, אבל עיתון הארץ יום אחרי אין ציניות ואין ביקורת.
מי שראה אתמול את ירושלים בשמחתה, אולי יכול היה לתאר לעצמו את שמחת ירושלים הקדומה, ואת העלייה על הרגל בשלוש הרגלים. ובסערת ההתרגשות הפך לפתע, עיתון הארץ מודיע, גם המושג של בית המקדש, למשהו מוחשי יותר. בסערת ההתרגשות אמרו הבריות, אתה אפשר יהיה לבנות את בית המקדש. זו הייתה אמירה שיצאה מן הלב. אתמול התכוונו האנשים ברצינות לדבריהם. אמר זאת רופא פרופסור באוניברסיטה. אמר זאת תלמיד תיכון. אמרו זאת רבים ודווקא לא דתיים. מי שלא ראה אתמול את ירושלים ושמחתה, לא ראה שמחה מעודו. עיתון הארץ, הייתי אומרת, זו הייתה רוח העם, זו הייתה התקשורת. במציאות כזו, השיר לא יכול להישאר כפו. הוא לא בתרדמת אילן ואבן, השירה והיצירה מתפתחת. נעמי מקבלת מברק לביתה, מראש העיר ירושלים. היום היו עושים איזה תיק 700, אני לא יודעת, ראש העיר מזמין שיר, תמלוגים, אני לא יודעת מה. שימו לב למברק ההיסטורי הזה, נעמי שמר מקבלת לתל אביב את הבקשה, מטדי קולק. כל חיילי צהל המוצבים בירושלים וסביבתה, וכל תושבי הבירה, אינם פוסקים מלשיר את ירושלים של זהב. עם שינוי גבולותיה של העיר, מבקשים כולם שתוסיפי בית, עידוד לשיר, בהוקרה ובידידות, טדי קולק. נעמי יושבת אז בסיני, היא נמצאת באל-עריש עם חיילים בחזית בסיני, שגם בה ישראל נחלה הצלחה כבירה. היא שם בדרום, ומשם היא שולפת פנקס, לא מחכה למוזה, ולא חוזרת לבית שלה לכתוב, ולא צריכה לנסוע שוב לירושלים, היא לא רואה את ירושלים, כשהיא כותבת המילים המופלאות האלה, שימו לב לדבר הזה. רבותיי, זה פנקס טלפונים אישי, באות קופרי שין, היא מצאה דף פנוי. זה פנקסי הטלפונים, השם והכתובת והטלפון, לסבתא שלי עוד יש כאלה. ונעמי, בצד רגע רואים טלפון, אתם רואים שם את ווילי אליאס, עם מספר הטלפון שלו, הישן של פעם, הוא היה גם חוקר מוזיקה ישראלית, אז בצד יש את הטלפון שלו, ונעמי בעת כחול משרבטת שלנו הם, ואז היא מוחקת את המילים שלנו הם, אולי אם זה נראה לה מדי ככה רכושני, והיא אומרת, חזרנו אל. חזרנו אל בורות המים, לשוק ולכיכר, שופר קורא בהר הבית, בעיר העתיקה. ובמערות אשר בסלע, היא כותבת משוררות רוחות, ואז היא מוחקת, אלפי שמשות זורחות, נשוב נרד אל ים המלח, בדרך יריחו. זוכרים את הבית הקודם? זה לא איכה יבשו, זה חזרנו אל. זה לא מייללות רוחות, זה אלפי שמשות זורחות. והטיוטה הזו לימים היא הפכה באמת אוצר ארכיון, אם תראו את זה מקרוב, אפשר לראות ממש, אפשר לעשות ניתוח גרפולוגי, באיזה מצב רוח היא הייתה. בהתחלה היא כותבת השוק והכיכר, ואז היא עושה לשוק ולכיכר, והטיוטה היפהפייה הזאת באמת יוצאת לאור, ונעמי, אולי הייתי אומרת, לא צריך להסביר את המילים, נעבור עליהם באמת, באמת ביעף, נעמי לוקחת אותנו באמת לחוויה שסוגרת את השיר. עם הבית אחד, הוסיפה רבקה למיכאלי בגלל האבל שלה, הרי שאת הבית הזה מוסיפה המציאות בגלל השמחה שבה. והכל חוזר, והכל חי, והיא כבר לא בתרדמת אילן ואבן, והכל, ואנחנו כבר לא באיכה, וכבר לא, הייתי אומרת, אם אשכחך, אלא עכשיו זה איזושהי חזרה מאוד מאוד דרמטית אל תוך העיר. בואו נמשיך ונראה איך כותרות העיתונים מדווחות על האירוע הזה. דבר מדהים. תחשבו שהיום, כן, זמר מוסיף בית לשיר. אוקיי, זמר מוסיף בית לשיר. ביג דיל, שיוציא לרדיו. נעמי עדכנה את ירושלים שלה. העיתון מעריב, העיתונאית זה תמר אבידר, חייב לבשר לעם שנעמי עדכנה את ירושלים שלה. כלומר, בואו נגיד ככה, אני הייתי אומרת, השם עדכן את ירושלים שלנו, המציאות עדכנה את ירושלים שלנו. אבל זאת בשורה שצריך לעדכן את כל עם ישראל בדבר הזה. היא שמעה את בשורת השחרור עם להקת הנחל בסיני, וגם מצרפים, מה שנקרא, הגזור ושמור, מצרפים לנו את הבית כדי שנלמד אותו. ההתקבלות של השיר, אם קודם הוא התקבל, אז עכשיו עוד יותר, הוא הופך, שוב, המילה להיט היא לא המילה, הוא הופך לסוג של המנון, חבר הכנסת אורי אבנרי קורא להפוך אותו להמנון במקום התקווה, הוא מושמע בכל מקום, הוא מתורגם, הוא מופץ בכל רחבי העולם, והוא מבטא שוב את אותה כמיהה עתיקה. לא סתם יום ירושלים הפך ליום הזיכרון לעולי אתיופיה, שעלו ונספו בדרך, ברגל, עשו לך לך, מיד יסעה בבא לישראל ונספו בדרך. זה לא סתם, אצל עולי אתיופיה הקשר הזה הוא חי. אתם יודעים שעולי אתיופיה באמת, שמעתי את זה פעם מחברה עולה אתיופית, מאתיופיה, הם באמת חשבו שירושלים עשויה מזהב? אני לא יודעת אם בגלל נעמי, יש לי הרגשה שעוד מימי רבי עקיבא, הם באמת דמיינו את ירושלים עשויה זהב, חלקם התאכזבו כשהם הגיעו אליה. כשחסידה הייתה עוברת בשמיים, באתיופיה, הם היו מרימים את הראש ואומרים, חסידה, חסידה, היית בארץ ישראל, תמסרי דש לארץ ישראל מאיתנו, ספרי לנו מה קורה בארץ ישראל,
זו התודעה שהם חיו בה, זה מאוד מתאים ביום הזה לציין את אלה שנספו בדרך, עברנו לא רק את אתיופיה, גם את רוסיה, את שרנסקי, את אסירי ציון, ואני חושבת שהיופי בסיפור הזה באמת הוא השכבות, השכבות התרבותיות שנעמי מצרפת כאן ביחד. זה לא רק איך הרוח משפיעה על העם, זה גם איך האחדות משפיעה על העם. אני יודעת שאולי תגידו שאני תמימה, ממשלת אחדות, נו, אפשר באמת להיות צינים כלפיה. בכל זאת אני רוצה להוסיף סיפור. יומיים אחרי מלחמת ששת הימים, באולם של עיריית ירושלים, מגיעים מנהלים ומפקחים של בתי ספר לפגישה עם הרב משה צבי נריה, ראש ישיבות בני עקיבא, אדם שמכונה אבי דור הכיפות הסרוגות, מחנך דגול, תלמיד של הרב קוק. הרב נריה נואם שם, זה כבר ערב חג שבועות, הרב נריה אומר להם כך, למה קיבלנו את ירושלים עכשיו, ולא ב-48, ולא בתשח? למה? הוא אומר כך, בתשח היו מאבקים, הפלמח מכאן, הפלמח רצה להיכנס לירושלים דרך שער ציון, האצל רצה להיכנס דרך שער שכם. לא ככה נכנסים לירושלים, הייתה אז מחלוקת, שלא נזכיר את פרשת אלטלנה, את היחסים הנוראים בין המחתרות. ככה מפורדים ומחולקים לא נכנסים. אם אחד מהם מנצח, הוא היה אומר, כמו שניים אוחזים בתלית, שניים אוחזים בירושלים, זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי. ירושלים לא יכולה לי הסיבה למחלוקת. הפעם, אומר הרב נריה, זה עולם אחר. ממשלת אחדות לאומית, פעם ראשונה בישראל, עוד לפני המהפך, בעצם לוי אשכול מצרף באותה תקופה, מפאי ההיסטורית, מצרף את משה דיין לשר ביטחון, עם רפי וגחל, מצרף את מנחם בגין, שהיה סליחה, אבל היה משוקץ, היה מצורה עד אז, בימי בן גוריון, נותן לגיטימציה למחנה של בגין, קונצנזוס, דתיים וחילונים וחרדים, שמאל וימין, מפאי ובגין וחירות יושבים ביחד, הקלה גדולה אצל הציבור שהיה אז חרד מפני המלחמה, ומתוך האחדות הזו, האחדות גם יהודי התפוצות, שמאוד חרדו ליישוב העברי, אולי זה איזה ניסיון, 19 שנה, ויזרקו אותם לים, נדאג להם עכשיו בניו יורק, לא יודעת לאן. העולם היהודי כולו מאוחד, וכך, אומר רב נריה, רק כך חוזרים לירושלים, דרך שער העריות ביחד, דרך שער האחדות. וככל שנהיה מאוחדים, אומר רב נריה, כך גם נצליח. אם נמשיך ברוח הזו, מי יודע למה נזכה? אני אומרת את זה בככה, איזה מחשבה לכולנו בתקופה הזו. תם ולא נשלם. אני רוצה לסיים, אני רואה פה את כל ההערות שלכם בהחלט, להזכיר את שולי נתן, תושבת רעננה היום, את המבצעת המקורית נעמי בחרה בה, להזכיר את אל בורות המים, הנושא של הבורות אצל נעמי הוא מאוד, מאוד עמוק, בהחלט בורות המים, זה משהו, היא הרגישה שהשורשים שלנו כאן הם עמוקים יותר. אבל אני חושבת שאולי לסיום, צריך גם לעשות איזה תיקון היסטורי עם נעמי. ידוע וזה מפורסם שיש טענות שהשיר הזה נגנב. אז בואו, השיר לא נגנב. קודם כל המילים ודאי לא נגנבו, הם אולי נגנבו קצת מרבי יהודה הלוי וקצת מדוד המלך מתוך עשייה תרבותית. הלחן, הרבה אנשים אמרו, והיו תחקירים עיתונאים, הוא משיר עם בסקי עתיק. ונעמי מאוד הצטערה. בערוב ימיה, בסוף ימיה, היא כותבת לידידה גיל אלדמה, היא כותבת לו גיל יקירי, אולי זו הסיבה שחליתי. האשמות האלה שאני גנבתי את ירושלים של זהב. אני ספרתי תווים, היא לאורך השנים נורא ביקשה להראות שאת רוב השיר היא כתבה, ברור, אגב, הלכתי לשמוע את השיר הזה, נו בסדר, יכול להיות, היא שמעה אותו והושפעה, אנחנו כולנו מושפעים, בסדר, אז היא לקחה איזה כמה תווים, איזה נעימה, זה ברור שזה לא העתקה, אבל בכל זאת זה מאוד גרם לצער, ואז היא מסיימת את המכתב לגיל אלדמה בשורה נורא מרגשת, היא אומרת, יכול להיות שזה יתגנב לי פנימה, נו, מכוחה של השראה. היא אומרת, אני חושבת את העניין הזה לתאונת עבודה מצערת, עד כדי לכך מצערת, שאולי בגלל זה חליתי. שימו לב למשפט האחרון. הנחמה היחידה בשבילי, שאני מספרת לעצמי, שאולי זאת מנגינה של האנוסים, ושבסך הכל, החזרתי עטרה ליושנה. עכשיו אתה יודע את האמת, ואני מרשה לך לפרסם אותה ברבים, באהבה, נעמי שמר. אולי האנוסים, יהודים אחינו, שהגיעו לספרד, ונאלצו להתבולל, נאלצו להתנצר בתנאים איומים, לקחו את הניגון הזה, מי יודע מאיפה, מבית המקדש, והוא נטמע שם בספרד, ואז נעמי שומעת אותו, ואיכשהו זה משפיע על ירושלים של זהב, וזה מה שמנחם אותה, שאולי היא גואלת פה ניצוצות כאלה של האנוסים, כי זאת לא יצירה שלה, יצירה של כל הדורות, של כל השכבות, של כל התפוצות ושל כל הגלויות. אני חושבת שראינו פה, עד כמה התרבות משפיעה לטובה, חלילה לרעה, עד כמה אחדות משפיעה, ושוב חלילה לרעה, עד כמה כולנו חלק מסיפור גדול, ועד כמה, בואו נחזור רגע אליי, ונפסיק לראות לרגע את הרב נריה, אבל עד כמה, זאת אומרת לסיכום, משפיעה התרבות, האחדות, השכבות שמחכות לנו, אלפי
שנים של תרבות, מחכים שנרים את זה, את חלוקי הנחל האלה, ננקה את האבק, ונראה שאלה יעלומים. פה רבי עקיבא, ושם רבי יהודה הלוי, ופה אסיר ציון, ושם מדרש, ופה... זה מחכה לנו ליצירה תרבותית, שנמשיך אותה. ועד כמה ירושלים מחכה לנו אולי, שאנחנו נכתוב את הבית הבא, בירושלים של זהב, זה מוטל עלינו. אני רוצה לסיום, קודם כל להודות לכם, להודות שוב למערכים שלנו, למכינת תבור, השיעור הזה זמין אחר כך לצפייה, לכל מי ששואל פה בצד, אין שום בעיה, אפשר לחלוק אותו, הוא שייך לכם, זה לא, כל אחד פה ששואל שאלות, אין שום זכויות, אין שום דבר, זה לא שלי, אני אשמח לשמוע עוד רעיונות, אם מצאתם עוד הקשרים היסטוריים, שאני בטוחה שיש, ואני מבקשת לסיום לראות את המסך האחרון במצגת, כי רבים שואלים איפה יש עוד שיעורים, ואנחנו נעשה עוד שיעור ליום ירושלים, מיוחד שיעור על מנחם בגין, משהו עם מרכז בגין ביום חמישי, אז כל המעוניינים, בואו נראה את מספרי הטלפון בסוף, כל מי שרוצה להצטרף, זאת ההזדמנות, המספר מישראל, בואו נגיד שכבר אין להרבה צופים אמריקאים, חזרנו מארצות הברית, אבל תסתכלו על המספר הזה, מי שרוצה לקבל את התכנים באופן קבוע, את כל השיעורים שלי, טקסטים שאני שולחת, לינקים להרצאות נוספות, וגם תזכורת לשבוע הבא, אז זאת ההזדמנות. תודה רבה לכם, ולהתראות, להתראות בשמחות, ויום ירושלים שמח לכולנו ביום שישי. תודה ולהתראות.